You have to see for yourself. מה קרה יפה שלי? שחר, מה קרה? אני כל כך מתגעגעת הביתה. אנחנו עכשיו מתחילים מסלול מחניון רקית לפתחת נחל אורן. מסלול מהמם, יפהפה. זה נוף. זה הנוף הכי יפה בארץ. אין לי יותר יפה מזה. לא, אבל לא הכי יפה בארץ, הכי יפה בארץ. זה באזור שלנו, בצפון. אין מצב! לא, זה קורס! הם הגיעו! חבר'ה, עשיתם טיול ארוך, נתתם בראש, עליתם, ירדתם והיה חם היום ביום שרב. אין בתי ספר אחרים שעושים את זה. תודה לכם שהגעתם לטיול הזה. דאגתם שאנחנו נצליח לחגוג ולשמח כאן שלנו. גם אם קורים דברים וגם אם קשה, אנחנו נהנים וזה המוטו של המפונים. אחרי שהם קיבלו משמעות החיים מחדש. הם לומדים להעריך כל דבר ודבר שיש.